צ'אט, אני בסרטון. יאללה. אז אני אביא אותם. יאללה. חכי, תקנו את זה מטורף עליהם. עשינו חתונת לבלוק הזה, אז אפשר לי ללחוץ. אז אפשר לי ללחוץ. אם יש את 12 הזאת. כן, אני אתן לך. יכול להיות שלי פשוט רוצה לפתוח לי את התיבות. אימא לקינז. אין לי סיכוי. מה? בר די? מה זה? אני לא יודע. תפסיק בר. נותן לו אלה, היא תפסיק שנים לערוץ שלי. לא. צ'אט, אני פשוט... צ'אט, פשוט אני כזה... לא יכול עכשיו שאני גרוע שיש כאן את זה. כי אז ככה הרגתי אותו, כי לא יודע מה עבר עליו, אבל רוב פעמים אני מת. וגם מג וגם הם מטורפים. תקנו עם מי אני. אתם יודעים מזה? שאני ואופיר אחים מאוד טובים. נכון, כל הזמן אנחנו משחקים, אנחנו אוהבים את זה. כן, אבל אתה מחקת את הרובלוקס. לא מחקתי רובלוקס, כזה אני יכולה להראות על סרטונים על זה. לא אני מת. אוקיי, בסרטון הבא זה יהיה רובלוקס. 20 לייקים ואני... 100 לייקים ואני... 50 לייקים ואנחנו עושים סרטון על רובלוקס. טוב, צ'אט. וגם על מיינקראפט, למרות שאני שונא מיינקראפט, אבל יש לי משום מה. אולי תעשה על 5. זה יותר טוב. זה עבור די. אמא, למה זה? ביי, בן, בסרטון. אבל אני עושה איתך. אז בוא תכתוב וטוב. אוקיי, אחרי זה אני אכנס לאחות שלי, פשוט אני אכנס למשחק. לא, נכון. תשימו לייק בגלל שאני אהיה שמח. ומי שיכול לעשות לייק, זה ממש יעזור, כי האחות שלי ממש תהיה שמחה אפילו 100 לייקים, אז מי שיכול לשמח אותה, שבבקשה יהיה שמח אותה. אופיר, אנחנו נחשוב עסקים. כוון ובר, האחות שלי ככה קוראים לה בר, שחק ברובלוקס. רוצה שנשחק ביעליות? אופיר, מאמה. יאללה בר, כנסי אולי לסטיל. נשחק סטללות ביער. לא, אני שונא את זה, כנסי לסטיל המראה את הבייס. לא יכולה אופיר, אסור לסכם נגד סכם. אוי, אני שרור. האחות שלי קוראת לסכם נגד סכם, סכם נגד סכם. די. אז כולי סכם. היא ממש שמחה שאני עושה סרטונים איתה. אבל זה תסיים את הסרטון ותעלה אותו, זה ארוך. זה רק 3 דקות. זה המון. מתי? צריך לעשות קצר. אבל אני כותבת משהו אוקיי. בר, כנסי דרכי. לא, אני אופירה. אני מראה להם את הבייס שלי ואת שלך. אבל אני בסטללות ביער. תצאי מזה אז. תקראו גם מראה לכם יד כאן. אבל זה משחק הכי אהוב. היה לי ספגטי 180 אבל החזרתי, אבל הבאתי אותו למישהו מתנה. יש לי אותה, וגם לא סמוביש 131. מדי. בוקסים. אני אומרת את זה בצחוק, כי קצת מקיים אותה לעבוד לכם שהיא חזקה אחות שלי. יאללה, תסתכלו, יש כאן את זה. בני מן שזה אחד מנדלים, תסתכלו. די. תסתכלו. חכו, כאילו. עוד 3 דקות אני אשאלת. מתי את תדברי? וגם יש לי כאן 60 מיליון. בר, כנסי שהם יגושות ביחד איתי. 23 מיליון. אני במשחק 40, 56. אני משחק 23, טוב, 23, 36, 22, נדיק 15, אחלה, סיכתר, כזה של חבר'ה. 140, מוטציה נדירות, כזה כאן אני כאילו מבאתי לו סמוביליס 132, זה כל מי שרוצה טרייד, ב-1500 לייקים אני עושה טרייד, ואני רוצה שנעלה מהסרטון הזה 50, אני מגיע ל-500 סאבים,
כאילו 100 סייבים, שמגיעים איזה 100 סייבים, אני נותן להם מישהו מהבייס שלי, חינם, אני עושה כזה, אני אתן לו משהו מהקומה, אני אביא לו משהו מהקומה הזאתי, או שהוא יכול לבחור גיסוק, או שתי דברים, אם נגיע ליותר. טוב צ'אט, אחות שלי לא רוצה להיכנס כי היא משחקת בברביות. בינתיים מדי. מי שצועל איך עשיתי את המנעול, תסתכלו זה כזה טוב, עשיתי ככה. אתם רואים את ההגדרות, הנה אתם רואים את זה שאני לוקחת, כנסו להגדרות של עד התיק, תיקחו לכם מה זה. אני אכוון לי, לידו, הגעתי אם באים, מעל הדבר הזה שזה הופך ככה, אז תעשו בזה, ואז תסתכלו, זה. אז מי שאומר שזה מודד, זה לא מודד, תנסו מי שיש את זה. ואגב לא רצית עליי בתגובות, כי גם יש כזה משהו שלא כל כך יכול לראות את התגובות, כאילו אני יכול לראות, אבל אז אל תגדו עליי שאתם יודעים את זה, שתגעתי את זה למי שלא יודע טוב, צ'אט. אז יאללה, אני יוצא כי אני לא כל כך אוהב רובלוקס, כאילו אני אוהב רובלוקס, אבל ברולסטקס יוצא, כולם עברו לברולסטקס, וגם אני... טוב צ'אט, תסתכלו. תקשיב, מה קשה? אחות שלי קנו לה 5,000 רובקס. ממש, גפת. סתם לא קנו לה. שקנו לי 3,000, קנו לי 400 לפני כמה ימים, או שבועות, אז רובלוקס רימו אותי. קניתי משהו וזה הביא לי משהו אחר. רציתי לקנות סקין גבוה, זה הביא לי סקין נמוך. רואים? אז לא לסמוך הרבה פעמים על רובלוקס. גם האקר הזה מעצבן. פעם אחת הוא גנב לי 1,000 רובקס. תפסיקו לי. אתה לא נותן לנו לדבר. יאללה, בוא נדברי. עם הדליון. 5 דקות. דקה. 5 דקות. 5 דקות. אמרתי. אז בואי עכשיו. 5 דקות. טוב, צ'אט, חזרתי, פשוט מה שרוצה, קראתי את אחותי למקלקת והיא לא רוצה כאילו אותה בסרטון והיא ממש מתרגשת. מישהו יכול לתרום לרובקס? את זה אני ממש אוהב, מי שמשחק, אולי נהיה צמד ביחד, וגם אחרי זה אני אשחק רייבלס, אני פרו, לבריאותים. תסתכלו מה יש לי. את זה 15, פשוט אחות שלי מתרגשת, אז זה למה אני בוכה כי רוצה להיות בסרטון ואמא שלי לא מסכימה לה כי היא רוצה להתקלח, כי בר רצי כרגע תתקלח. לא, זה לא נותן לי, אז הוא לא ירדת עליי כזה מה שיעצוב. לא, בינתיים זה יצא, רציתי לראות משהו. יו! Strawberry flamingelli. זה קרה, אבל בעצם אני נותן כזה. בוא לי את זה. אני תקעתי על מה שאני עתים. זה אחלה. זה כזה לספר, לא שאני, אולי אני אשים את זה. אני בסוף אקח להם את זה. כמה זמן זה נעלם? שוק. זה נעלם. Oh fuck you. השקופים אני אוהב אותם, פעם אחת עשה לי דרגון קנדי וגנבו לי את הכזייה כזה קנדי. Bombobini Gosini. שנייה. גלקסי. אבל אני יודע שייתן לי דברים גרועים. Galaxy ta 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 sa. חצי שנייה גלקסי סקסקרולה.
troppi יו, tripla. זה די גרוע, אבל זה נראה לי לא כדי, כי אני חושבת משהו של 20,000, Bombardino tripla. שמישהו הרביץ לי בשנייה האחרונה. Bombardino crocodilo. אני אפריע לו, מקודם הפריע לי. איך עושים את זה שם? Bananetto Dolfinetta. Trippi troppi. בסדר. Serena Bombardino. Liri Lillarila. יצאתי, אוי. טוב יאללה, מי רוצה צמד ברייבל? אין לי אינטרנט. נו מה אבל? למה אין לי אינטרנט? טוב, צ'אט. אין לי אינטרנט כל כך. אני אעשה את הסרטון עוד כזה 3 דקות, וכי אני גם לא יסכימו לי יותר בטלפון. טוב צ'אט, יאללה אני יכול להמשיך 13%, זה נתנתי עכשיו. כמה גובה כש8, נכון? יפה, קצת ממש. הנה הוא חבר שלי, גרוע ברייפרס, אני שובר אותו, הנה אח שלו גם. טוב צ'אט, מישהו רוצה איתי סתמת? תקוע. יש פעם. קצת, אין לי כוח, אף אחד לא בא מול לקרוא. טוב, צ'אט, בבקשה תשימו לי לייק, זהו, נתק לסגור את הסרטון, ביי.